זה לעזאזל לא נותן לי להיכנס. טוב, אז היום אתם הולכים לראות את הפרק הפתיחה. וואו, זה הייתה כאילו דפוק. למה אתה משחק ואני לא? הנה, אוקיי חברים, זה היה מוזר, אבל בסדר, נחיה עם זה. אז אם אתם שואלים את אתכם מי אני, מה אני ואיך אני ארטוויסט, בן 13, מאשדוד, בכיתה ח'. אוקיי חברים, כן, כמו שאתם רואים, אוקיי, זה הפרק הראשון שלי. אני פה חובר, כמו שאתם רואים, סוליטרול ומריאל, פשוט מריאל אני מדבר. כמו שאתם רואים, וואו, מרגיש נוב לרגע, אני מרגיש שהורגים אותי, אומייגש. טוב, כמו שאתם רואים, זה הפרק הראשון שלי, לא משהו, אבל הייתי צריך להתחיל משהו. לקח לי בערך פחות מחודש וקצת, רק בשביל לפתוח את הערוץ, להבין איך לעלות וכל מיני כאלה. זה היה טיפה מסובך, אבל בסדר, למדנו, לא כזה קשה. כמו שאתם רואים, זה הפרק הראשון, הפרק הפתיחה שלי. וואו, זה היה קיל מפתיע, עוד קיל מפתיע, עוד קיל מפתיע, עוד קיל, לא. וואו, טוב, זה היה מוזר. טוב, עשיתי 6-6, זה בטח בסדר. רגע, בא לי לראות את זה. חייב לגלות איך הוא הרג אותי ככה. טוב, חברים, זה לא יהיה איזה סרטון מיוחד בפאקינג צ'אנל שלי. אתם תראו, אולי אני מרגיש שאמרתי הרבה פאקינג, אבל לא נורא. אוקיי, אתם תשמעו ממני הרבה קומנטרי. רגע, רק שנייה. עזרתי חברים, אז הפאקינג צ'אנל, וואו, מה יש לי בפאקינג? בערוץ שלי אתם תראו הרבה קומנטרי, משחקים ועוד הרבה דברים כמו מיינקראפט, בלק אופס וכאלה. מקווה שתאהבו. כמובן אני לא כזה מקצוען בכל הדברים האלה, אבל אני מנסה לעשות את התוכן הכי מעניין רק בשביל שתאהבו אותו. רק שנייה, לא צריכים לשים את זה. וואו, זה מעצבן אותי ואני לא יכול אפילו לראות בין השניונת, וממש משגע אותי. אני לא יכול לסבול אותו יותר. חפר. אוקיי, זה משחק, אין לי כוח לזה. כן, זה היה משהו מעצבן. המטוס כל שניה הרג אותי. מריאל, אני יודע שאנחנו לא בשיחה, אני אחזור אליך, אני אדבר איתך והכל. חבר'ה, אני מצלם פה איתכם. זה טיפה פרק מעצבן, באמת. סליחה על זה שאני חוזר כמעט על כל דבר. פשוט זה הפרק הראשון, אני ממש לחוץ ואני מרגיש מוזר. אוקיי, כמו שאתם רואים, פה נגמר לנו הפרק. חברים, אל תשכחו, סאב, לייק והרבה תגובות. אז כאן היה ארטוויסט HD. over and out, חברים.